שלום רב לכם. החדשות מלבנון. קצין שריון נהרג הבוקר מפגיעה ישירה של טיל פגות בטנק מרכבה. ההרוג הוא סגן אייל שמעוני, בן 21, מקיבוץ אשדות יעקב מאוחד. הוא יובא למנוחות מחר בשעה 11 בקיבוצו. בין דקלים ושיחי בוגונביליה, בתוך קיבוץ אשדות יעקב מאוחד, נמצא אחד הבתים המיוחדים והיפים הקיימים במדינת ישראל. בית אייל, הקרוי על שם סגן אייל שמעוני, שנפל על אדמת לבנון בשנת 1997, בהיותו בן 21 שנים בלבד. עיקרו של הבית, ייעודו, שילוב וחיבוק של המשפחה הישראלית השלמה על כל רבדיה, הן עם הנכים שבתוכה, והן עם הבריאים, צעירים כזקנים, הן עם חיילי צה"ל, והן עם אלה שלא חזרו. שמי אייל, נולדתי בזין בחשוון בחודש אוקטובר בשנת 1975. הוריי החליטו לקרוא לי בשם זה על שם יואל, חבר שנפל במלחמת יום כיפור, ואמא הייתה חברה טובה שלו. יותר מכל, אני אוהב לשחק כדורסל, והכי פחות, אני אוהב להכין שיעורי בית. אני מאוד שמח שאני מקבל ציון 100, כי אז אני מרגיש שאני הכי טוב. אני עצוב כשיש לי ברוגז עם החברים שלי, ומשעמם לי כשאני בלעדיהם. אני פוחד כשיש חושך, אבל ממש חושך, בלי אור, ואני נמצא במקום שאני לא מכיר אותו, ואני לבד. בלימודים אני די טוב, אם אני מקשיב. המורה חושבת שכשאני משקיע, אז אני אפילו טוב מאוד. אני מאוד אוהב מוזיקה, אני מכיר כמעט את כל הזמרים בעולם. אני שחיין, ופעם אהבתי המון תחרויות, אבל עכשיו כבר לא. אני אוהב יותר אליפויות. אני מאמין במשמעת של כל חייל וחייל, מהדרגה הכי נמוכה ועד הכי גבוהה. זה יסייע לבצע כל תפקיד ובכל עת. המשמעת מתחילה מהדוגמה האישית, ולכן, כמפקד, אדרוש מעצמי יותר. אחנך את חייליי לאהוב את הארץ, לשמור על יחסי רעות והקשבה הדדית, ואשאף לדאוג לכל מחסורם, ולהביאם למקסימום יכולתם להשפיע ולבצע את משימתם על הצד הטוב ביותר. אייל הלך לצבא באמת מהמקום של אני רוצה לתרום ואני רוצה לעשות, וכמובן שאני רוצה גם להגיע לקצונה ולחנך חיילים, ונושא לבנון שמאוד עלה. כן צריך, לא צריך, אמא שמתחילה להיות פעילה ומדברת על עם כל הכן צריך, לא צריך, יש דברים שצריך לצאת מהם, ואמנון בצבא, ומה פתאום, יש מדיניות וצריך ללכת איתה, ואייל שגם הוא כבר נכנס מאוד לאני מאמין כזה של צבא, של אמירה מאוד בוגרת, באמת פטריוטית, צברית גם. אייל היה ילד וגם אחר כך נער וגם אחר כך, אני אומרת, יותר בוגר, שהרבה מהערכים היו במהותו, אנחנו תמיד אומרים, זה רק מילים, אבל שכאילו הצדק והחברות הוא היה מאוד חברותי, תמיד היה מסתובב עם חבר'ה, תמיד שכן יהיה שווה בין אחד לשני, שכל אחד יקבל את מה שהוא צריך. מהבחינה הזו מאוד מאוד זה נכנס לחיים שלו, הוא אהב מאוד מוזיקה, תקליטים, היה אוסף, היה הולך להופעות עם כל החבר'ה, עם המטולטלים הארוכים. אתה יודע מה, אתה אומר את זה, אז אני נזכרת עכשיו בחתונה שלי, שאחד הדברים שכל כך רציתי זה שאייל יסתפר קצת. אמרתי לו, אייל, רק בקשה האחרונה, תסתפר. היה לו טלטלים נורא ארוכים. בית אייל בשבילי זה באמת, זה הנצחה, זה השילוב של הנכים עם הבריאים, זה הפעלתנות האינסופית של אימא, שאז אין חיים ואין יום ואין לילה, והרבה פעמים אני ככה מספרת לחברות שהבית הזה זה בדם, יזע ודמעות, כי באמת, החל מלהכין פה את הגן והגינה והעבודה עם הקבלנים ולרדוף אחריהם והאדריכלים
להשיג את הכספים, וזה חיים מאוד קשים. כשמור נולד ובאתי איתו, היינו באים לפה, הייתי באה איתו עם הגלול 4 פעמים בשבוע. כל בוקר היינו באות לפה כמה אמהות, רק תבינו כמה בית אייל חי ונושם ותוסס. הרבה פעמים חברות היו שואלות אותי, אבל איך את יכולה? כאילו, איך את יכולה? אח שלך שם, ועוד יש את התבליט הכל כך יפה של אייל. איך את יכולה להיות שם ועוד לקחת את מור לשם? הייתי אומרת, חבר'ה, מה זאת אומרת? זה בשבילי, זה החיים. שאני הולכת ואני חיה את אייל. אני רגע עצובה, אני רגע מחייכת. ומה זאת אומרת? אחרי שאני מרדימה את מור, אני בכלל שמה אותו ליד אייל. אייל שומר עליו. בכניסה לבית משתלבים מצד אחד הקפטריה, ומצד שני חדר הספינינג עם המוסיקה המיוחדת שבו. וביניהם עובר ציר ארזי הלבנון, אשר נבנה כחלק מרכזי להנצחת 1,356 לוחמים שנהרגו בקרבות בתוך לבנון ועל הגבול. ביניהם כ"ג יורדי הסירה מאנשי הפלמ"ח, ובצידם 212 גברים, נשים וילדים שנרצחו בפעולות איבה על ידי מחבלים שחדרו לתוך מדינת ישראל. האמת היא שהסיפור של בית אייל מתחיל בגבעת הפרחים. השנה הזאת הייתה 1997, שנה מאוד קשה. קראתי לה באיזה זמן מסוים, פצצת אטום על המדינה. היא התחילה ב4 בפברואר, באסון המסוקים. אנחנו מוסרים כעת ידיעה מפי צה"ל על כך ששני מסוקים של חיל האוויר התרסקו הערב באזור שער יישוב. כל בית בישראל חטף 73 נופלים, והיא המשיכה ב-13 במרץ ברצח של 7 בנות בנהריים. בעודן מטיילות במקום מקשיבות להסברי המדריך, חייל ירדני מעמדת השמירה שלו התקרב עד מרחק 30 מטרים מגבן של התלמידות והחל לירות לעברן. הוא הספיק לרוקן 2 מחסניות עד שהתגלה מעצור בנשקו. היה לי מאז הסכם השלום איזה חלום לפתח באי השלום, נהריים, פארק לנוער שוחר שלום ירדני ישראלי. הוא היחיד שידע על הרעיון הזה של פארק לנוער שוחר שלום. וכשב-13 במרץ הבנות נרצחו, הייתי איתם על אותה גבעה, כי יצאתי באותו יום להמשיך לתכנן את הסיפור הזה עם קרן קיימת. ותכננתי את אותו יום כי צופנת, נכדתי הבכורה, הבת של לילך, ביתי הבכורה, יצאו לשם לטיול שנתי, כמו בנות בית שמש, לא ביחד, אבל כל אחד לחוד. ויצאתי עם כיתה ב' מנופית, וסיפרתי להם על הסכם השלום, וסיפרתי להם על הרומנים הצעירים של ההורים, שהיו עושים אותם על הירמוך, ואיך היו מטיילים שם באי. וזה ילדים קטנים, אז הסיור נגמר הרבה יותר מוקדם, והם עלו על האוטובוס ואני עליתי יחד איתם, ובנות בית שמש שלא ידעתי שזה בנות, ידעתי שזה אוטובוס של ילדים גדולים יותר, נשאר במקום. ואני יצאתי, וכמו שהגענו, הייתי אומרת, בקו אווירי, 50 מטר מהם, אני ירדתי מהאוטובוס, האוטובוס המשיך לנסוע, ולכן הם גם לא שמעו כלום, ואז נפתח מטח הירי הראשון. מטח הירי הראשון, לא ראיתי כלום, הייתי בטוחה שחיילים פלטו ירי. ורצתי כאן, היה כאן איזה מוצב של חיילים, חשבתי שהם הספקתי לעשות 2 צעדים, ואז נפתח מטח הירי השני. מטח הירי השני כבר אי אפשר היה לטעות. הבנות קראו את הנשמה, קראו את השמיים בצרחות. אחרי יומיים נסעתי לבית שמש, ואני באופן טבעי אמרתי להם, בנות, באתי לחבק אתכם, להיות איתכם, ללטף אתכם. אבל אני מבטיחה לכם דבר אחד, במקום הפארק לנוער שוחר שלום, שסיפרתי לכם עליו,
ולכן הייתי איתכם במקרה, אני אנסה לעשות לזכרם פרחים ועצים. בית אייל הרמוניה של חיים זה בדיוק מה שאמרתי, המשפחה הישראלית השלמה. ואצלי המשפחה הישראלית השלמה היא הנכים עם הרגילים, הצעירים עם הזקנים, חיילי צה"ל, נוער בסיכון, כל המתגייסים ואלה שלא חזרו. זו בשבילי המשפחה הישראלית, כי אין משפחה כמעט בישראל, וזה לא ישנו בכל העולם, שאין לה את כל המקבץ הזה. ובית אייל הוא כמו שהסברתי לקבוצה שהלכתי איתה, שנכנסים לבית אייל לחיות, זהו המסר. בארץ שלנו צריך לחיות, אבל בגלל שאנחנו רוצים לחיות, בגלל שאנחנו רוצים מדינה יהודית דמוקרטית שלנו, עם חיים, אסור לנו ואנחנו לא יכולים לשכוח את אלה נתנו את הכל, את החיים שלהם, למען החיים שלנו, למען האפשרות לחיות בארץ שלנו. ואייל היה מסמיק שהוא היה אומר את זה, אבל זאת האמת. זאת האמת לאמיתה, אנחנו נלחמים על קיומנו. עושה לי דפיקות בלב כל פעם שאני בא הנה לבית אייל. המקום הזה הוא פשוט אגדה. מהפעם הראשונה שהגעתי עשיתי מנוי. למעשה מאז אני כאן. אני גר כאן באשדות יעקב. וזו אחת הסיבות המרכזיות שאני גר כאן. בעולם החומרני והתחרותי זה הגן עדן, זה אי של שפיות באמצע השגרה הלוחצת. בית אייל זה המקום הכי טוב שיש, בריכה טובה, נוח להגיע, ואני בכלל נכה 100%, וזה הצלה בשביל החיים שלי, השחייה. פה בבית אייל אנחנו מובילים את האנשים למקום חדש, למקום של בריאות, יוצאים מתרבות הג'אנק פוד. אין כמו בית אייל, זה החיים והבריאות. בריאות ושמחה. הוא בית שמשלב אוכלוסיות שונות עם הצרכים השונים, עם המגוון. הוא בית שמשלב גילאים שונים. הוא בית שנותן מרחב של טיפולים, של תרבות, של ספורט, של כיף. כן, גם של זיכרון, של כאב. ובאמת, המקום הזה, אז הוא נותן את ההרמוניה.